EDF Energy Nouvelle ישראל. הנה חברת בת של EDF Energy Nouvelle, שהיא זרוע האנרגיות המתחדשות של חברת החשמל הלאומית הצרפתית EDF. בשנת 2009 החלה חברת EDF Energy Nouvelle בפעילותה במדינת ישראל. הייתה זו החלטה אסטרטגית ארוכת טווח מתוך אמון במשק ובכלכלה הישראלית ובפוטנציאל הרב בתחום האנרגיות המתחדשות בישראל. בשנים הראשונות לפעילותה התמקדה החברה בתחום הפוטו-וולטאי, במסגרתו קידמה בהצלחה שורה של פרויקטים בינוניים וגדולים. היום, 7 שנים לאחר תחילת פעילותה, עומד ההספק הכולל של החברה בישראל על כ-160 מגוואט של חשמל נקי, המיוצרים ב-11 מתקנים הפרוסים בדרומה של מדינת ישראל, החל מזמורות בצפון ועד סמר בערבה. פארק סולארי זמורות הינו מתקן הדגל של החברה ומהגדולים בישראל, בהיקף של 50 מגוואט. עבודות להקמת המתקן בזמורות ארכו כ-18 חודשים מתחילת הביצוע ועד לסיומו. במהלך העבודות הותקנו כ-207,000 פאנלים סולאריים של חברת פוטוואט הצרפתית. על פני שטח של 620 דונם, והכל תוך עמידה בסטנדרטים המקצועיים הגבוהים ביותר. המייצגים את פעילות EDF-EN בכל העולם. אנו ב-EDF Energy Nouvelle ישראל מאמינים בכלכלה הישראלית ובפוטנציאל הרב הטמון בה בתחום האנרגיות המתחדשות. נמשיך ונשקיע בפרויקטים בתחומי השמש והרוח ובטכנולוגיות ישראליות מתקדמות. כי אנו משוכנעים שמה שטוב לסביבה, טוב לכלכלה וטוב למדינת ישראל.